שלום, שמי איתי חורב ואני אוהב לשחק עם הילדים שלי. הגדול שלי כבר תכף בן 6 והמשחק שאני הכי אוהב לשחק איתו זה לספר סיפורים ביחד. אני מתחיל לספר סיפור והוא בוחר דמות מהסיפור ומתחיל לספר מה קורה עם הדמות שלו. לא הפתיע אותי לגלות שיש משחק אמיתי שעובד ככה. קוראים לו ליטל וויזארדס והוא משחק תפקידים שילדים יכולים לשחק בינם לבין עצמם. מניסיוני, המשחק כיף במיוחד להורה שרוצה לבלות זמן עם הילדים שלו. כי זה משחק שגם כל המשפחה יכולה לשחק ביחד. קוסמים קטנים, כמו שאנחנו קוראים לו, הוא משחק מצליח שכבר תורגם לשפות רבות ונמכר ברחבי העולם. מדובר בספר קצר, עם שפה כלילה שילדים יכולים לקרוא, עם איורים יפהפיים וכללי משחק פשוטים. בייס אותי לגלות שאין תרגום של המשחק לעברית, אז החלטתי לתרגם אותו בעצמי. העליתי את הרעיון בתחרות קידום משחקים של הפודקאסט על כתפי גמדים, וזכיתי במענק לקידום הפרויקט, ולאחר מכן גם במענק של העמותה למשחקי תפקידים בישראל. תודות לכסף הזה, ולסיוע שקיבלתי מעל כתפי גמדים, כבר קניתי את הזכויות למשחק, תרגמתי את הספר, ואספתי הצעות מחיר לעריכה, הדפסה ושינוע. אני מרים את הפרויקט הזה בשביל לגייס את הכסף הנחוץ להוצאת המשחק לאור. המטרה שלי היא שיהיה לפחות משחק אחד בעברית, שיהיה כיף לכל הורה לשחק עם הילדים שלו, ושיפתח לילדים שלי את הדמיון והמחשבה. ואם זה משחק מצוין ועטור פרסים, אז עוד יותר טוב. אני אשמח אם תספרו להורים אחרים על הפרויקט הזה. ותודה רבה לכם על התמיכה.